Here we go back, this is the moment, tonight is the night, we'll fight till it's over, so we put our hands up. טוב, אז מה קורה חברים? אנחנו בסרטון חדש לערוץ, והיום אנחנו נשחק בקלאש רויאל, נשחק בטורניר. התחלתי טורניר בקלאסיק, ואנחנו נתחיל לשחק בו עם הדק הזה. כמו שאתם רואים, זה דק שעליתי איתו על 3110, כי הייתי כבר ב-3238, שזה השיא גביעים שלי הכי גדול, אבל אז ירדתי ל-3000, אפילו ל-2900, ואז היה לי יותר קשה לשחק עם הדק שלי. אז החלפתי דק, וזה הדק שהגעתי איתו להשיא גביעים הזה, ובדרך השגתי לג'נדרי ג'סט. עכשיו אני חוסך תיבות, אני אעשה לכם פתיחת תיבות של לג'נדרי ג'סט, מג'יקל, ג'יינט ג'סט, ואני אקווה גם או לאפיק ג'סט או לסופר מג'יקל. אם אני לא אשיג סופר מג'יקל או אפיק ג'סט, אז אני אשיג עוד מג'יקל, ואז אני אעשה שתי מג'יקל, לג'נדרי ג'סט וג'יינט ג'סט. אוקיי, אז בואו נתחיל בינתיים בקלאסיק צ'אלנג'. טוב, אז בואו נעשה את המשחק. בדק יש די הרבה הגנות, למשל אייס ספיריט, טומסטון, לאבה וגריביארד זה התקפה. עכשיו בדיוק אין לי חצים. אוי, טוב, יכול להיות שאין לי מה לעשות. טוב, די הצלחנו לעצור את זה, אבל הוא הוריד לנו הרבה דמג', 800 דמג', כי לא היה לי חצים בהתחלה. רק בגלל שלא היה לי חצים הוא עצר את זה. עכשיו הוא שם את הפרנס. עכשיו, פה אני רמה 9, אבל בכללי, באמיתי, אני רמה 10. אוי, איפה שמתי את הטומסטון? טוב, לא נורא. טוב, יאללה. אז עכשיו יש לו את הפרנס, את הפייר ספיריטס, שיורידו לי הרבה דמג' לבית. עכשיו אני אשים לבה מאחורה. שם לי גולם. אוי, עם מצב כל כך גרוע. לא יודע מה אני אעשה. שיט. טוב, הוריד לי בית, אני מקווה לחזור מזה. מקווה מאוד לחזור מזה. אוקיי. שמתי לו מהר את הארוז והרסתי לו בית. עכשיו אני חושב שאני אלך על שילוש ולא על להרוס שתי בתים. בטח עכשיו הוא ישים לי פה גולם, אז אני אשם לבה והוא ישים כנראה גולם, כן, שאמרתי. בואו נעביר לפה את הגולם, שים פה את האלקטרו וויזארד, אייס ספיריט וסקלטון ארמי. אוקיי. בינתיים הרסנו לו גולם אחד, נהרוס לו עכשיו גם, אוי, שיט. אוקיי. טוב, אנחנו במצב ממש לא טוב. ממש לא טוב. אוקיי. לא, כאילו לא כל כך, מצב לא טוב, פשוט שמו עוד גולם, נו באמת. זה מעצבן האיש הזה. יש. שים פה אייס ספיריט, אלקטרו וויזארד ולוג. אוקיי. עכשיו נשים לו. אוי נו, אוי, שיט, פתאום שמתי לבה, עכשיו זה
סדק מעצבן יש לו, יאללה. אני לא מאמין. וזה מעצבן האיש הזה. יש מצב שאני מנצח. אני אשים התקפה עכשיו של לava מהירה. אני מקווה שהוא לא ישים לי פה גולם. שם לי את המיניונורד, שזה טוב בשבילי. אוקיי, שם לי עכשיו את זה, נשים ככה. עכשיו נשים פה עוד איי ספיריט. ושים פה את הגרייביארד. שים פה את הלוג. ושיתנו הרוז. וכמו שאתם רואים, אני ניצחתי אותו. וואי, זה משחק. זה משחק טוב, אבל כמו שאתם רואים ניצחתי, ואני בניצחון השלישי. אוקיי, אז אני אקווה עד סוף הסרטון להשיג קראון צ'סט. טוב, יאללה, בואו נעשה עוד משחק. את הפתיחת תיבות אני חושב שאני אעשה בערך עוד חודש, כי זה יהיה קצת קשה להשיג כל כך הרבה תיבות. ועכשיו אני אנסה את הדק הזה עם הבנדיט. כמו שאתם רואים, השגתי את הבנדיט מהקלן צ'סט. אני חושב שהייתי בסרטון. אני לא זוכר, כאילו, יש מצב שהייתי בסרטון, שכחתי כבר. אבל עשיתי את הבנדיט, אז עכשיו אני אעשה את זה, את הדק הזה עם הבנדיט. ורק רציתי להגיד, מצטער שלא העליתי סרטונים. עכשיו בחופשת פסח אני אעלה כמעט כל יום. לא, פעם ביומיים כזה. אוקיי, נשים פה לוג, נקווה שהוא ישים את הסקלטון ארמי. הוא לא שם כלום, יותר טוב, עכשיו הוא שם מיני פקה, שזה פחות טוב. שים בצד הזה את הסקלטון ארמי, ונקווה שהפקה לא תיגע בבניין. יופי, פקה לא נגע בבניין, ועכשיו נשים פה אוג ריידר. כנראה שהוא ירוס לי את הבית בצד הזה, כי יש לו התקפה של ולקרי נייט, אתם יודעים, זה די חזק ולא היה לי מיניונורד. עכשיו נשים פה את הבנדיט. אוקיי, הבנדיט לא עושה הרבה דמג', היא עשתה 300 דמג' ובינתיים אני מוביל. נשים פה ליד ברברים ולוג. אוי שיט. אוקיי. אין לי כל כך מה לעשות על זה. יש לי רק את אוקיי, הוא הרס לי בית. לא נורא. אני אחזור מזה. עשינו פה אוג ריידר ועכשיו בטח הרסתי לו את הבית. אוקיי. לא, אפילו לא נגעתי לו בבית. כי פה אני אשים בנדיט. פה אני אשים את האליט ברברים. ולוג. אוקיי, אז כמו שאתם רואים, הוא לא מוותר. כאילו לא מוותר, אבל לא נורא. קצת קשה להרוס לו את הבית פה. אוקיי, נשים לו פה אוג ריידר. פה אליט ברברים. יופי, הרסתי לו את הבית. יותר טוב. וואי, נו. נשים לו פה לוג טוב. שיט, לא שמתי את הסקלטון ארמי. אוקיי,
עכשיו הוא קצת מוביל עליי, אבל אני אקווה לנצח אותו. נשים פה את הבנדיט. פה נשים את העילית ברברים. פה נשים את הלמברג'ק. ונשים פה את האוג ריידר. אוקיי, עשיתי לו, כאילו אני עכשיו מוביל עליו בדמג' שעשיתי לטאוור, ואני אעשה עכשיו אותו התקפה. אני אחכה פה עם סקלטון ארמי, כי בטח הוא אשים פקה, שאני אשים מיניונורד, כי... אוקיי. יופי, הוא לא נגע לי בבניין. שים פה את אותו התקפה. עילית ברברים. למברג'ק. ומיניונורד עכשיו. פעם נשים פה מיניונורד. ואני חושב שזהו, ניצחנו את המשחק הזה. לא, עוד לא. אבל ממש בקרוב. אוקיי, נשים ככה וסקלטון ארמי. יופי, טוב מאוד. האוג ריידר יעשה איזה, עשה מכה. ונשים פה את הבנדיט. אני אעשה לו שוב אותה התקפה. נשים פה את העילית ברברים. למברג'ק. מיניונורד פה, ונראה לי שהוא ניצח הפעם. כאילו, עכשיו נראה לי שהוא או שלא. אני ניצחתי. כן, אני חושב שאני ניצחתי את המשחק הזה. שים פה ארוז, לוג. וכמו שאתם רואים, ניצחתי את המשחק הזה. אז ניצחתי עוד משחק, ובלי הפסד עד עכשיו. אוקיי, אז עוד שתי קראון קווסט. רגע, טוב, אז אני חושב שזה הסרטון להיום. אז תנו סאב, תנו לייק. יאללה ביי חברים. טוב, אז חברים, הסרטון נעצר באמצע, זה איכשהו דיברתי עד הסוף, אבל זה הקליט לי פחות. אז אני אראה לכם את סוף המשחק שהטורניר ניצחתי בו דרך אגב. אני אעבר קדימה. עצרנו שהיה לבניין פה בצד שמאל 938, אז אני אעביר שנייה קדימה, ואז תוכלו לראות את זה. רגע. פה, אם אתם זוכרים, הוא הרס לי את הבית. פה אני הרסתי את הבית, ואז הלכנו לאוברטיים. זהו, הנה, אני יצרתי מהנקודה הזאת, שמתי פה גריידר, והנה, זה מה שקרה. אוקיי, אז כמו שאתם רואים, הוא שם פיירבול, ואז הוא הורס לי את הגריידר. ואז עכשיו אני אעשה עוד פוש כמו שעשיתי, עם בנדיט נו. אוקיי, כל מה שאתם רואים פה, ובזה זה יסתיים, אני חושב. עשיתי לו פה את הבית. או שלא, לא בזה זה יסתיים. אבל פה כבר ידעתי שאני אנצח. שמתי אוג ריידר, שמתי חצים ולוג, וניצחתי אותו. אז זה היה המשחק, אז מצטער שזה יצא ככה, ההקלטה. אז תנו סאב, תנו לייק, ויאללה ביי חברים.